היי לכולם, הסרטון היום יהיה לבש קצת חולצה חגיגית כזאת, והרבה שאלו אותי על האיפור שאני עושה, בדרך כלל שאני מוזמנת להשקות נגיד, שאני צריכה ממש להרשים, ושאני רוצה להעביר את זה שאני גם מאפרת, מעבר לזה שאני דוגמנית ומצחיקה ונהדרת, אז אני צריכה כאילו ככה להראות יותר את הדגש באיפור. אז אני עובדת קצת יותר קשה עם צלליות וככה מנסה יותר להשקיע ולהראות מה אני יודעת בעצם מעולם האיפור, ולכן זה מה שאני אראה לכם היום. יש לי עליי כבר גבות, הרבה גבות יצאו לי היום. אני אראה לכם מדריך מדויק של גבות. אוקיי, אני אראה לכם מדריך מדויק של גבות, איך אני עושה. יש עליי טיפה פאונדיישן ככה שהפנים יהיו ככה נקיות ויותר יראו את העבודה עם הצלליות. אז ככה מה שאני עושה, קודם כל אני מתחילה עם בסיס. אני מניחה רק קונסילר, זה מספיק בשבילי. אני משתמשת באותה הזדמנות בקונסילר גם לנקות טיפה מתחת לגבה את כל שהיא תהיה יותר מסורטטת. אוקיי, עכשיו בדרך כלל מה שאני מתחילה זה צבע מעבר. צבע מעבר הוא בדרך כלל אמור להיות מט. זאת פלטה שהזמנתי לפני כמה שנים, לא כמה שנים, קצת מ-eBay. היא לא הכי איכותית, אבל בגלל שאני צריכה צבע מעבר ככה שמאוד מאוד עדין כזה ושיעזור לי לטשטש הצלליות היותר כבדות, אז היא טובה ושימושית בשביל זה. צבע מעבר בדרך כלל יהיה גוון טיפה יותר קיים מהגוון עור שלי, לכן אני בוחרת טיפה גוונים האלה, מערבבת ביניהן ומניחה אותם על בשקע של העין בעצם. זה יעזור לי אחר כך עם הטשטוש ואני מקבלת טיפה יותר מימד בעצם לעין. אוקיי, צבע בהיר, ניטרלי, שיוסיף קצת גוון לצליות הבאות שאני אשים. אחרי שיש לי את הצבע הבסיס הזה בשקע העין, מה שבעצם אני עושה, אני יכולה טיפה להוסיף. בעבודה עם צליות חשוב מאוד להבין, עדיף להניח קודם כל מעט, לעבוד בשלבים. קודם כל להניח מעט לטשטש, להניח מעט לטשטש, מאשר שלעשות קצת עבודה יותר מסובכת ואז לטשטש טיפה יותר ונתקענו עם מלא צבע וזה לא ייראה טוב בסופו של דבר. אוקיי, לא אחשוש מנפילות, אני עדיין לא הנחתי גם קונסילר מתחת לעיניים, אז זה בסדר, נפילות, מנקים את זה אחר כך הכל ביחד. אני רוצה טיפה להקות, אני לוקחת גוונים טיפה יותר קיים, הגוון הזה למשל, או את זה אפילו, עם אותה מברשת, ומכה עובדת בעיקר באזור השקע של העין, אוקיי? לא מושכת את הצבע הזה למעלה. פשוט על השקע, אני רוצה שיהיה לי שקע ממש ממש מודגש. ולכן כרגע הדגש שלי הוא בשקע העין. כמעט כמו הלוק הזה שהולך הקאט קריס, אבל יותר רך. הקאט קריס זה פחות הלוק האהוב עליי, למרות שהוא גם מאוד מאוד יפה. בסרטון אחר אני אראה לכם קאט קריס, איך אני עושה את זה למשל, עבודה קלה עם קונסילר. אוקיי, מניחה צבע כמה שאני רוצה עד שאני מקבלת את גוון שאני חיפשתי על העין. אוקיי, יש לי עכשיו את השקע מודגש.
ועכשיו אני עוברת לצבע טיפה יותר חם. אני רוצה להוסיף קצת צבע חם קצת יותר, עם מברשת מאוד מאוד פלאפית כזאת גדולה. אני לוקחת, זאת צלית של היא למקיאז' שנקראת רייזן, יש לה גוון אדמדם קטמטם כזה מאוד מאוד יפה, ומעט מאוד ממנה, הן מאוד פיגמנטיות, מניחה אותה ממש בקצה של העפעף שלי, כמעט בעצם הגבה. היא תיתן לי עוד קצת חום לעיניים. אוקיי, עכשיו אני לוקחת צלית שחורה ומניחה אותה בקצה החיצוני של העין עם מברשת קטנה. אני עושה איפור ערב, אני רוצה איפור ככה יותר מודגש. מניחה את הצלית השחורה בצורה אלכסונית, אוקיי? בצורה כזו. קודם מניחה צבע ואז אני עוברת את השטושים ומחברת אותה בעצם לכל העבודה שעשיתי בשקע של העין. כל פעם אני עובדת עם מעט מאוד צבע וחוזרת בחזרה. מטשטשת, לוקחת את מברשת השטושים שלי ומטשטשת בשקע העין את השחור. אני אוהבת מאוד מאוד לעבוד עם הצליות ולעשות מראה חתולי. זה המראה האהוב עליי אם וכאשר אני ככה משחקת עם צלליות. זה מראה שהוא מחמיא מאוד, נותן לוק יפה לעיניים. קל לעשות אותו, אני פחות אוהבת לעבוד עם, פחות אוהבת לעבוד עם אייליינר. ולכן זה המראה האהוב עליי. זה טיפה יותר מהשחור, נכנסת קצת יותר בשקע. ומטשטשת כלפי מעלה. אוקיי, העין השנייה. ממש מניחה את הצללית בצורה אלכסונית, מחברת אותה לצבעים שהנחתי בשקע העין. אוקיי? בעיקר עם צללית שחורה באמת כדאי לעבוד בעניין של שכבות, להניח את השטש, להניח את השטש, עד שאתם מקבלות את הצורה ואת הרביעי הצבע שאתם רוצות. גם והשיטה הזאת היא גם ממש ממש טובה בשביל ליצור מראה שהוא יהיה יותר עמיד ליותר שעות. ברגע שאנחנו עובדים עם שכבות של צבע, הצלליות יהיו יותר עמודות לאורך כל היום, שזה בעצם מה שכולנו רוצות. תקנו אותי אם אני טועה. כמובן עובדת שוב על הצורה החתולית שלי, הכל כלפי מעלה. בעצם כל העבודה שאנחנו עשינו מצליות מקודם מאוד מאוד עוזרת לי עכשיו לטשטש את הצלית השחורה בשקע. ראיתם כמה זה פשוט בעצם ליצור מראה חתולי ככה סקסי כזה, מאוד מאוד ככה שמושך את העין. אני מאוד אוהבת את הלוק הזה. בדרך כלל זה הלוק ככה שאם אני צריכה להרשים, על זה אני אלך. אוקיי, לא לדאוג מהנפילות, לא לדאוג מהלכלוכים, אנחנו אחר כך מנקים את זה. עכשיו אני בעצם רוצה לקחת קצת, לעשות יותר ברק לעין. אני לוקחת עוד מברשת מאוד מאוד קטנה. משפריצה עליה קצת מקבע.
מקבע, ספרי, כל ספרי שהוא של מק, פיקס פלאס, ויש את הפלטה המסכנה הזאת של ביוטיקר, אבל יש בה פשוט צבעים מאוד מאוד יפים. אני לוקחת צבע נחושתי קצת, מבריק, מורידה טיפה מהשאריות, ומניחה בעצם איפה שעוד לא הנחתי צבע. מה שהפיקס פלאס עושה, או כל ספרי מקבע, ייצור לי מהצללית הזו בעצם מראה שהוא כמעט נותן לי מראה רטוב, שאני ממש ממש יפה. בגלל שהצלליות האלה גם ככה מאוד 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 פיגמנטיות, אז ברגע שאני לוקחת אותה עם מברשת לחה, זה ממש נראה כאילו מתכת נמסה לי על הגלגל העין. אבל זה פחות ממה שקרה. כן, לא כדאי מתכת על העין. אבל זה בערך הלוק שאנחנו הולכים. משפרצה עוד טיפה. מה שאני משתמשת זה הספרי של ניקס. אני מאוד אוהבת אותו. הוא עושה את האור מאוד מאוד נעים כזה ויפה. זה הדוי פיניש, יש להם גם מט. אני מזמינה את שלי מאיביי. אוקיי, אחרי שהנחתי את הצבע הבהיר שלי, אני חוזרת עם המברשת שאיתה הנחתי את הצלעית השחורה, ומטשטשת את הגבולות בין הצלעית השחורה שלי לצלעית המבריקה, הנחושתית. בלי תוספת של צבע, אני רוצה כרגע ליצור את הטשטוש המושלם, אני לא רוצה להוסיף עוד צבע. אוקיי, ומה שנשאר לי בעצם עכשיו זה להניח נקודות אור. איזו מברשת. מברשת, אני לוקחת גוון פנינה מאותה צלית של ביוטיקר, מניחה על עצם הגבה. ומטשטשת, לא מניחה צבע על כל עצם הגבה, במרכז עצם הגבה, איפה שאני רוצה שהאור ממש ייתן ככה יותר עם דגש, ומפזרת אותה על עצם הגבה, גם בשק הדמעות, בנקודה הפנימית של העין, שוב פעם, מרכז עצם הגבה, ומטשטשת. הצליות המבריקות של ביוטיקר הן מאוד מאוד פיגמנטיות, אבל קצת הן לא קלות לטשטוש במיוחד, זאת האמת. לעבוד איתן בסבלנות, מומלץ מאוד. אבל הן באמת מדהימות ופיגמנטיות ונותנות מענה מושלם ללוק לערב, שאני מאוד מאוד אוהבת. אני מציפה אייליינר. אני לא עושה צורה מיוחדת לאייליינר, אני פשוט רוצה לתת יותר דגש לריסים. אז מה שאני עושה, אני פשוט עוברת על קו הריסים. בלי צורה מיוחדת, יש לי את כל העבודה של הצלעית השחורה שעשיתי, אז אין טעם לעשות גם צורה עם האייליינר. אני יותר אוהבת את המראה הרך עם צללית מאשר ווינד אייליינר. אין מילה לזה לעברית, אני לא מבינה. אוקיי, יש לי את האייליינר. אוקיי, אני מוסיפה קצת צלית שחורה בתוך העין. אם אנחנו רוצות מראה חתולי הארדקור, זה ייתן את הטאץ' האחרון. כן, אני משתמשת בצלית בתוך העין, זה הדבר הכי עמיד בעולם. אוקיי, אני אוסיף מסקרה וריסים ואני כבר אחזור אליכם.
אוקיי, אז שמתי את הריסים, מטעם שדבק מתייבש, אז אני פשוט רוצה עוד טיפה לטשטש. סתם שתדעו, אין דבר כזה יותר מדי טשטושים, אין דבר כזה כאילו לעבוד יותר מדי על הצלליות. יש דבר כזה להוסיף יותר מדי צבע, כן, אני לא אכחיש, אבל לטשטש אין חיה כזו. טשטשו כל הזמן, תוסיפו צבע, תטשטשו, תוסיפו צבע, תטשטשו. ככה תקבלו את התוצאה הטבעית, הטבעית ביותר, לא, את התוצאה הכי מקצועית שיש בצלליות, הכל עבודה של טשטושים. לא, בעיקר אם עבדנו בצורה של צלליות, אם עשינו סוג של משחק עם צלליות, אז ממש ממש חובה לטשטש כל הזמן. אם אתם רוצות עוד טיפה צבע, תמיד אפשר להוסיף. ולטשטש, כמובן. אוקיי, יש לנו את זה. אני אשים טיפה מתחת לעיניים פודרה. כך גם לנקות. וגם לעשות קצת יותר definition לצורה שעשינו. אוקיי, הצללות כמובן. אפשר לעשות הצללות רטובות כמובן לאיפור ערב. אני כמעט ולא נוטה לעשות הצללות רטובות. לא יודעת למה, כאילו, אין לי בעיה עם זה בכלל, אבל לא יודעת. אני אעשה סרטון איך אני עושה יותר את ההצלות שלי, את השיטה שלי להצלות רטובות, הצלות אף, דבר אהוב עליי מכולם, לעשות פה קצת משהו, זה נותן מראה טיפה אף מלוכסן יותר, שימר, קראת לא בטח את הקופסה הנכונה. שימר, אני משתמשת בקולקציה גלקסי סטאר טראק של מק, לומי לסטר, חולה על הצבע הזה. מה קורה? לא מברשת הנכונה, לא מרכז האף, גשר האף מה שנקרא, מצח, כן היא אוהבת, עצמות לחי, זה כזה צבע עדין שפשוט אפשר לשים ולשים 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 וזה אף פעם לא יראה too much. בינינו, כאילו שיש too much ושימר. כמובן אם יש לך חדשקונים לא כדאי לשים קצת שימר עליהם, אנחנו לא רוצים להגיד היי, יש לי חדשקונים, הביטו ראו, פחות. עכשיו בגלל שזה איפור ערב אני הולכת לצאת מהקומפורט זון שלי ואני הולכת לשים צבע בולט מג'סטה מושלם, כי אנחנו באיפור ערב עסקינן ויש לי כזה צבע ניטרלי בעיניים. זה מצחיק, כאילו אני אומרת צבע ניטרלי בעיניים אבל זה הכי לא איפור טבעי, אבל זה עדיין צבעים שהם נקראים צבעים טבעיים, את יודעת, נחושת, חומים. אז אמרתי יאללה, אני אשתעשע עם צבע ככה קצת שובב, נגיע את ה... שמתי לפני איזה שפתון לחוט, כי השפתיים שלי צועקות הצילו. זה תוכם של ביוטי קיי מספר 22. התחלתי לחבב בזמן האחרון לשים תוכם שהוא לא בדיוק בצבע של השפתיים. עד כמה פלינה רוזנבלום זה מ-1 עד 10? Oh God.
אוקיי. הביטור הוא בצבע המושלם הזה. הקול שלי, my voice. המלאכים שרים. לצערי, על המינאו הזה אין מספרים, אבל זה צבע כל כך מיוחד במינו, שישר רואים אותו באיביי. תגזמנו עם השפה פה. שיער. אני חושבת שסיימתי את הלוק ערב, שבדרך כלל אני יכולה לעשות אותו בהחלט להשקות, לאירועים ככה יותר מיוחדים, שבהם אני רוצה להראות, היי, הביטו, ראו, אני מאפרת. אז אני רק קצת מקרוב, אוקיי? זה לא קאט קריס, כי קאט קריס, הכפל הרבה יותר חתוך, ממש רואים צבע, ואז צבע, את הצבע הבאיר. אני אעשה סרטון נוסף, אם תהיו מעוניינות על הקאט קריס שלי. וזהו, אז זה הלוק. תודה רבה שצפיתן בי. אני אעלה עוד סרטונים בקרוב, אני אוהבת אתכם. מואה.